האם אפשר בעצם את האיפור, את המייקאפ של מינרז, להשתמש בו באצבעות או עם ספוגית, או שאני חייבת להשתמש בו בעזרת מברשת? אני לא ממליצה להשתמש בו עם ספוגית ולא עם האצבעות, ויש כמה סיבות. אז בואי נתחיל מאסתטיקה וניקיון. ספוגית את לא יכולה יותר מדי לדאוג שהיא תהיה נקייה, גם אם את שוטפת ספוגית כזאת ביצתית, זה אף פעם לא יהיה נקי כמו שאמור להיות נקי. וגם אם אנחנו שוטפות ידיים, הציפורניים שלנו אף פעם לא מספיק נקיות. אני לא ממליצה, בנוסף לכך שכריות האצבע שלנו כן מפרישות לחות, וזה מאוד לא אסתטי לגעת בעור הפנים שלנו עם הידיים. מה כן? מברשת מייקאפ שהיא איכותית, אוקיי? היא השקעה משתלמת מאוד לטווח הרחוק. משקיעה פעם אחת במברשת טובה והיא מחזיקה לך לאורך זמן. מברשת איכותית גם חוסכת לך המון חומר, ככה שנשאר לך הרבה יותר מייקאפ לאורך הרבה יותר זמן. זה גם מתפזר הרבה יותר יפה על האור, זה גם חסכוני במריחה שלו, בהברשה שלו על האור. כל הסיבות האלו מובילות לכך ששווה להשקיע פעם אחת במברשת טובה, ולחסוך בכמות חומר, אסתטיקה, ניקיון, והפיזור על אור הפנים שיראה מדויק וחסכוני גם הוא, כי כשאנחנו מעמיסות על האור זה לא נראה טוב.